אני עכשיו מסדרת. רק עם הלקוחות או גם בין העובדים? לא, רק עם הלקוחות. את השחקנית של הלקוחות. אני מקצוענית בשטח. ככה לימודים? בסדר. לכם מתה שמיטה? חג שמח. לא פונים לאלה שמגיעים ל-25 אלה, אולי תשקול פרישה? לא, הם יודעים שאני בטחיון, הם עושים טקס, זה לא כך לזמן. בזמן האחרון, הם עושים לזמן, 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 הם עושים לזמן